מנדי היקר, שלום, מה שלומך? ברוך השם נפלא, אחרי סליחות ראשונות. שלום אורי היקר, איזה כיף שאנחנו נפגשים. אתה יודע, הכיף הכי גדול שזה בספונטניות. ממש אמרתי, בואו ניכנס לאולפן ונתחיל לחשוב ביחד על הימים הללו. אתה יודע, אמרתי פודקאסט וכל מיני דברים, וזה נשמע מילים כאלה מאוד מרובעות. אני לא יודע באמת איך לקרוא לזה. אני חושב שפשוט שיחת חברים. בדיוק. להעביר את המחשבות שלי, שלך ושל הרבה מאוד מעם ישראל. לגמרי, סיור מוחות כזה, כן. להעלות את מה שעולה, וזה לדעתי רק יקרה ורק יעשה טוב. אני מדבר על חיבור, לגמרי על חיבור. אז אני חושב שהדבר שהכי מחבר אותנו בימים האלו, זה איזה ניגון טוב. נתחיל עם ניגון, בדיוק. אז אולי באמת ננגן משהו. אוי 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 טילידי די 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 אוי אוי טילידי די די אוי אוי יוסיס אוי לחנך בלב פוריה לבקש רחמים, לבקש רחמים, אוי קיוני בפסח. לבקש רחמים, לבקש רחמים, אוי קיוני בפסח. תקשרו עם עצמכם לבקש רחמים, לבקש רחמים, אוי קיוני בפסח. לבקש רחמים, לבקש רחמים, אוי קיוני בפסח. וואו, איזה מילים, וזה כמובן מהפיוט שאותו אומר בעל התפילה, בפתח התפילה של ראש השנה. וכשאני חושב על זה, כי אני בפתח, אנחנו מגיעים השנה אחרי שנה כל כך קשה, כל כך קשה לעם ישראל, שכולנו חווינו אותה ביחד, כל יהודי בכל מקום בעולם, בפרט מי שכאן בארץ ישראל, עברנו דברים, וואו, היסטוריים והיסטריים, ואנחנו מגיעים כעניים בפתח, אנחנו מגיעים לגמרי מרוששים, לגמרי מרוסקים ורצוצים, אבל... אורי היקר, תסביר לנו מה זה אני. את האמת, על הדבר הזה נזכרתי בסיפור שהיה השר שלום מבלז, רבי שלום מבלז, שהעלו לה שלום ממש בימים הללו, והוא היה רגיל לבחון את בעלי התפילה מסביב לעיירה בלז, כל מיני כפריים שהיו בעלי תפילה, בעלי תקיעה, לבחון אותם, הם יודעים את הכוונות הפשוטות של התפילה, כדי שיצאו ידי חובה. הגיע שם איזה כפרי, שהוא היה בעל תפילה בבית הכנסת של העגלונים, והרבי שואל אותו, פותח לו את המחזור, הוא אומר לו, זה פיוט שהבעל תפילה אומר בעצמו. אני רוצה לראות אם אתה יודע את הפירוש של הפיוט. מה זה? עתיתי לך ננח, כי אני בפתח. הוא אומר לו, תקשיב, כבוד הרבי, כל השנה אני איכשהו מסתדר. נותנים לו אוסף, מנגן ברחוב, מגיע פסח, הוא קורס לגמרי. כאלו הוצאות, כאלו מצות, יין. לא, אומר לו, כשאני עומד מול עמוד התפילה, מול השיביתי, השם לנגדי תמיד, ואני אומר, עתיתי לך ננח כי אני בפתח, אני אומר, אמונו של עולם, כל השנה אני איכשהו מסתדר. מגיע ימים נוראים, רק אתה. אף אחד לא יעזור לי, אני קורס לגמרי. אבל את האמת שאם אנחנו נבוא מגישה של עניים, הרבה דברים מאוד השתנו לנו בחשיבה על הימים הללו. אנחנו אומרים גם בסליחות, כי עניים כדלים דפקנו דלתיך. המילה הזאת, אני חוזרת על עצמה כמה פעמים, ולפעמים לבן אדם זה יכול לעשות קצת לא טוב. מה, אני הרי זה מסכן, אני זה בן אדם שהוא אין לו כלום. ככה חינכו אותנו. כן, אבל בוא נחשוב רגע על העומק של הדבר הזה. מה זה באמת נקרא אני? לפני זה אני אקדים איזה סיפור שמעתי אותו, וכשאני שמעתי את הסיפור הזה ממש בכיתי. הסיפור הזה כל כך נגע לי, כל כך דיבר אליי, ואמרתי, הסיפור הזה זה בדיוק הסיפור שלנו בימים נוראים. בניו יורק, ברובע ברוקלין המפורסם, ישנה שכונה מאוד מאוד ידועה. שכונת בורה פארק, שכונה חרדית, מפורסמת מאוד ידועה, ריכוז החרדי אולי הגדול ביותר בעולם. השדרה 13 אבניו, שיש את כל החנויות.
באזור של השדרה 13 ישנה חנות תכשיטים. חנות תכשיטים יוקרתית מאוד. בוקר אחד, בשעה 10:30 בבוקר, נכנסים לחנות 3 ילדים. ילדה בת 12, ילדה בת 10 וילד בן 7. ומתחילים למשש ולגעת ולפתוח את הארונות זכוכית. ובעל החנות מסתכל, שואל את עצמו 2 שאלות. שאלה ראשונה, מה ילדים קטנים עושים בחנות כזו? חנות זה לא הכל בשקל. אין פה לקרים. זה הכל $1,000, זה לא הכל בשקל. זה דבר אחד. דבר שני, מה למען השם הם עושים בשעה כזו ברחוב? איפה הבית ספר? איפה החיידר? מה הם עושים פה? ואז הוא שואל אותם, ילדים, אפשר לעזור לכם? אתם צריכים משהו? אז הילדה גדולה אומרת, לא, אני מסתדרת, תן לי, אני רוצה לבחור. עכשיו, אולי, מי יודע, אולי הם באים איזה בית מאוד מאוד עשיר, נתנו להם כמה דמי כיס, הם קונים עם זה תכשיטים יקרים. מדובר על חנות באמת מאוד יוקרתית. וככה הם מסתובבים, ועד שמגיע לשלב, הוא אומר, ילדים, לכו הביתה. הוא אומר, לא, אנחנו מסתדרים. אחרי כמה דקות, הם מגיעים לדלפק של המוכר, הילדה בת 12 נעמדת על קצות האצבעות, דלפק גבוה, היא מציבה על השולחן זוג הגילים מאוד מאוד יקר. מדברים על משהו סדר גודל $700-800. והמוכר מסתכל עליה, הוא אומר, ילדה, מה לעשות עם זה? הוא אומר, תארוז עם אריזת מתנה. הוא אומר לילדה, יש לך כסף לשלם? אז הילדה מוציאה כזה ארנק קטן של אלו קיטי, סגול, פותחת אותו על השולחן, מוריקה את כל תכונת הארנק על השולחן, יש שם משהו כמו $25 וכמה סנטים. והמוכר מסתכל עליו ואומר, ילדה, אין לך פה מספיק כסף. את לא בכיוון בכלל. את לא בכיוון בכלל. ואיך שהוא אומר את זה, הילדה פורצת בבכי. המוכר אומר, אני לא התכוונתי, יש פה ממול, הכל $1, לכי תקנה, יש פה דברים חמודים. הוא אומר, אני רוצה לספר לך משהו. לפני שנה, אמא שלי נפטרה. השאירה את אבא שלי איתנו, 4 ילדים. ועולמו חרב. אבא לא יודע איך לטפל בילדים. הוא עשו גם ככה, והוא היה מרוסק לגמרי. אבל השם שלח לנו קרן אור באפלה. אחותי, קוראים לה חיילה, היא בת 17.5, עוד מעט 18. ומאז שאמא נפטרה, היא אמא, היא אבא, היא פסיכולוגית, היא פסיכיאטרית, היא גננת, היא עובדת סוציאלית, היא הכל, היא כל החיים בשבילנו. ילד בוכה בלילה, אנחנו מגיעים אליה למיטה. צריך לחתום למורה, היא חותמת. מבחנים, שיעורי בית, בישולים, ניקיונות, גיוץ, הכל היא עושה. היא החיים שלנו. לפני כמה שבועות אנחנו שומעים את חיילה מדברת עם חברה בטלפון. היא אומרת לה, תקשיבי, היום עברתי ליד החנות תכשיטים בשדרה 13, הייתי שם זוג הגילים, וואו, אני חולמת שאי פעם אני אתחתן עם איזה עשיר, והוא יקנה לי את זוג הגילים האלה, סתם חלום. עכשיו תבין, לחיילה שלנו יש עוד שבועיים יום הולדת של גיל 18. אספנו כל הילדים את הדמי חנוכה ואת הדמי כיס, ואמרנו, אנחנו חייבים לשמח את חיילה. בבקשה, זה מה שיש לנו. אבל המוכר מסתכל עוד פעם, הוא מוציא טישו, מנגב את הדמעות ואומר לה, אל תדאגי, יש לך מספיק, לא, התבלבלתי במחיר, יש לך. הוא לוקח, גורף את כל הסנטים, אורז לה יפה, נותן לה ברכה, הוא אומר לה, תהני ושחיה לאלה רק טוב. ואיך שהם הולכים, המוכר, יהודי חסידי, סוגר את הדלת של החנות, פורץ בבכי. הוא אומר, בואי נשלם, תסתכל מה זה. אנחנו מגיעים אליך, כי אני וכרשים דפקנו לדלתך, מה יש לנו להביא לך? כמה סנטים. מה אנחנו באמת, אתה מלוא כל הארץ כבודו, סובב כל העלמין, מה אנחנו יכולים להביא לך? קח כמה סנטים שלנו, תסתכל על זה, כאילו זה הכל, כי תסתכל על הלב, תסתכל למה אנחנו רוצים, תסתכל בזה שאנחנו מאמינים שאתה הכל, שאתה קרן אור שלנו ואין לנו אף אחד מבלעדיך, ואנחנו באמת רוצים לשמח אותך, אין לנו מה להביא לך, תראה איך אנחנו רצוצים, כמו שאמרנו בסליחות הראשונות, ודבויים וסחופים, וכל הניסיונות שאנחנו עוברים, קח את זה, קח את הלב שלנו, ותעלה את זה למעלה. זה כעניים וכראשים דלתך דפקנו. המהר"ל מפראג, בספר גבורות השם, שזה ספר שהוא כותב על הגדה של פסח, הוא מסביר שמה את הקונפליקט הזה שיש לנו בין לחם עוני, שזה המצב, מצד אחד צריך להרגיש עניים, מצד שני צריך להרגיש בני מלכים, בליל הסדר, דרך חירות. הוא אומר, איך אפשר לאזן את זה? אז הוא מסביר הסבר נפלא.
הוא אומר, אני, מה זה אני? שחושבים אני זה בן אדם שהוא מאוד מאוד מסכן, אין לו כלום. וזה נכון, מצד אחד. מצד שני, יש בונוס שיש רק לעניים. אני לא תלוי בשום דבר. הוא לא תלוי במייבך שלו, ברכב היפה שלו, במרצדס שלו. הוא לא תלוי בכמה כסף שיש לו, איך מודדים אותו בגלובס. הוא לא תלוי בווילה שלו. הוא לא תלוי בחתונות שהוא עושה. הוא תלוי רק באישיות שלו. זה אני אמיתי. ולכן מצד אחד יש לו חיסרון שאין לו דברים חיצוניים, אבל את הפנימיות שלו יש לו יותר מאחרים. לא מודדים אותו לפי דבר אחר, מודדים אותו לפי האישיות שלו. זאת אומרת, זה מה שאנחנו צריכים להרגיש בליל הסדר, וזו דרך חירות אמיתית. ולכן כשאנחנו באים גם, אנחנו אומרים, עתיתי לך ננח כי אני בפתח, אומרים לקדוש ברוך הוא, יש כל מיני דברים שמסביבנו, וכל מיני דברים של פוזות ודברים, אבל תסתכל על מי שאנחנו באמת. קח את הלב, זה מה שיש, זה מה יש. זה ה-25 סנט שלנו. אנחנו יודעים, אולי היינו לא בסדר, אולי לא, אבל אנחנו עניים. אנחנו לא מרימים את הראש, אנחנו לא מתגאים. אנחנו באמת באים אליך, הם אומרים לך, כך, זה מה שיש. אתה יודע, אור החיים הקדוש אומר, וענית ואמרת, פרשת ביקורים, קראנו את זה לפני שבועיים. הוא אומר, מה וענית? לשון עניות. אתה בא לקדוש ברוך הוא ואתה מביא לו את הביקורים ואת הפרי הראשון, אתה אומר, נכון, יש לי פרדס ואני גדול ויש לי נכסים, כך, אני אפס, אני כלום. למה? זה מה אני. הדבר שיש לי אני מעלה אליך, זה הלב שלי. אנחנו עניים במעשים, כי בסופו של דבר לא משנה מה קורה בחוץ. כל הסיפור העיקרי זה הסיפור הפנימי שלנו, ובן אדם באמת, זה פשוט מדהים שלא משנה מה יש לו מבחינה חיצונית, מה הוא מצליח לסדר לעצמו לקראת הימים נוראים, בסופו של דבר הקדוש ברוך הוא גם, הוא בוחן כליות ולב. כן. זה דבר ששום בן אדם אין לו את התפיסה בו, אז הוא בוחן והוא יודע באמת מה אנחנו. אולי נשאיר איזה ניגון ענינו, שייתן לנו ככה הבנה בעוד משהו, בעוד איזה נקודה. ענינו, ענינו, אלוהינו, ענינו, ענינו, אבינו, ענינו, ענינו, אלוהינו, ענינו, ענינו, זך ויושר, ענינו, חי וקיום, ענינו, ענינו, טוב ומיטיב, ענינו, ענינו, יודע יצר, ענינו, ענינו, יודע יצר, ענינו, ענינו, יודע יצר, ענינו, ענינו, יודע יצר, ענינו, יודע יצר, ענינו. מיד אחרי זה כתוב, ענינו כובש כעוסים, כובש כעסים, ענינו. אז ענינו יודע יצר זה בעצם השם יתברך ברא את היצר, והוא יודע את היצר, והיצר הוא חלק מהעולם. כרגע, בזמן הזה, לפני הגאולה, יש מדרשים שטוענים שבגאולה יהיה ככה עם היצר הרע, ועולם כמנהגו נוהג, ומה יהיה אחרי שהמשיח יבוא, ואיך יראה זמני משיח, שכל כך המון דיונים סביב זה. אז היודע היצר זה אומר, אתה בראת את היצר, אתה יודע את היצר שבראת לנו, וכתוב בתלמוד, יצרו של אדם מתגבר עליו בכל יום, ומעלה הקדוש ברוך הוא זו, לא יכול לו, הוא חזק מאיתנו, הוא ותיק, רקל וזקן, הוא יש לו יותר ניסיון מאיתנו. אז עצם הידיעה הזאת, ואנחנו גם אומרים את זה בפה מלא להשם יתברך, אתה בראת את היצר, אתה יודע, אתה גם בוחן כליות ולב, אז בבקשה, עננו כובש כעסים, והשם כובש את הכעס שלו, כביכול, אנחנו לא באמת מבינים את זה, כי בסופו של דבר, אנחנו חלק ממנו, ואנחנו בצלם אלוקים, הקדוש ברוך הוא רואה דרכנו את העולם. הנה, אתה מביא אותי לנקודה הבאה, שים לב שאנחנו אומרים, עננו השם עננו, עננו בוירנו עננו, עננו גואלנו עננו. בואו נדמה את זה לעצמנו, איך זה נראה. תחשוב שילד עשה משהו מאוד מאוד חמור, והוא בא לאבא שלו, הוא אומר, אבא, אתה חייב לסלוח לי. למה? כי בחופש לקחת אותי לים.
אבא, אתה חייב לסלוח לי, כי קנית לי אופניים פעם. אבא, אתה חייב לסלוח לי, כי אתה מביא לי כל שבת ממתקים. אם נדמיין לעצמנו רגע, משהו פה לא הגיוני. כאילו, אני אסלח לך בגלל שאני הבאתי לך? ואנחנו אומרים את זה כל הזמן, לא רק בפיוט הזה, אלא בהרבה מאוד פיוטים בסליחות ובתפילות של ימים נוראים. ומי שטיפה יתבונן יגיד, כאילו, ריבונו של עולם, למה אתה צריך לרחם עלינו? כי בגלל שאתה כזה טוב, בגלל שאתה נתת לנו. מה ההיגיון בשאלה הזאת? כאילו, כביכול זה נשמע קצת עזות פנים. אבל אם אנחנו נלך פה לנקודה אחת, שהנקודה הזאת תסדר לנו, אני חושב, את כל החשיבה לימים הללו, ותביא אותנו למקום אחר לגמרי. והנקודה הזאת שאנחנו חייבים להבין, שאין פה אנחנו והוא. הקדוש ברוך הוא לא שוטר תנועה שעוצר אותנו, ורק רוצה להעביר את המכסה היומית של הדוח. הוא לא שם לנו רגליות. הוא רוצה לדפוק דוחות ורוצה לדפוק אותנו בחיים. הוא לא מחפש אותנו בפינה, הוא לא רוצה להרוג אותנו. הוא לא רוצה לעשות לנו רע. הוא הטוב, ודרך הטוב להיטיב, כמו שאומר הרמח"ל. הוא מקור הטוב, הוא הכי טוב. ולעם ישראל, הוא רוצה להביא את כל הטוב שלו רק בשבילנו. והוא רוצה שנבין נקודה מאוד מאוד חשובה. אתם חלק ממני, כי יעקב חלק נחלתו. חלק אלוקה ממעל ממש. וכשאתם חטאתם, כשאתם עומדים בראש השנה וביום כיפור, אכפת לי, זה חלק שלי, זה לא מישהו... הוא איתנו גם ביחד בחטא. בכל צרותם לא צר, כן, מה שאתה אומר, רבי צדוק הכהן מלובלין אומר את זה. איתנו בחטא, כתוב גם בפירוש. איתנו, זה לא, כמובן, זה לא מאפשר לנו לקבל אשראי, לחטוא. אין לנו טעם בחטא בסופו של דבר, בן אדם שחוטא. רב לוי יצחק מברדיצ'וב, שאני אומר, אולי נזכיר פה עוד כמה דברים ממנו, ורק להזכיר את השם שלו. למה לא? מבורך כל דבר. כמה זה מעורר זכויות על עם ישראל. והוא אומר, ריבונו של עולם, הוא פעם אמר, תראה מה זה, יהודי, גם כשהוא חוטא, אין לחטא שלו, אין ידיים, אין רגליים, איזה מלאך. אתם אומרים שעולה מלאכים רעים מהחטאים, איך הם נראים המלאכים האלה? שבור לגמרי. כמו אלה מהחיזבאללה של הביפרים, כאילו איך הם נראים? בלי ידיים, בלי רגליים, בלי טעם, אחרי זה הוא מתחרט. חוסר יכולת לתפקד. חוסר יכולת לתפקד, אבל שיהודי עושה איזה מצווה קטנה, אתה יודע, תבקש מיהודי, אני נותן לך $1,000,000, תמכור לי את הנחת תפילין שלך של אתמול. תמכור לי. לא מסכים, אין מה לדבר. קח 2 מיליון, 10 מיליון, 100 מיליון. לא מוכר. שכח מזה. אתה רואה כמה זה יהודי, וזה יכול להיות יהודים, אם כבר הזכרנו, מספרים רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, היה איזה בחור אחד שהוא פעם בא אליו, והבחור הזה היה הולך כדרך הגויים, אז דרך הגויים הייתה לגדל בלורית מאוד מאוד ארוכה, בזמנה. רבי לוי יצחק מברדיצ'וב אמר, לקח מספריים, לא גזור את הבלורית. הוא לא רוצה הרב. זה יפה. הוא אומר לו, אני אשלם לך 10 רובל. 10 רובל זה הרבה. הוא אומר, הרב לא רוצה, אני אוהב את זה. הוא אומר, כך 20 רובל. לא רוצה. הרב 50. אמר לו, הרב, אני רוצה להיות חתיך. רד ממני. רד ממני. אמר לו, לוי יצחק מברדיצ'וב, אתה מכיר אותי? אתה רב? אתה רבי? הוא אומר לו, בטח. אני אתן לך את העולם הבא שלי. מה? תביא את המספריים, גזר על המקום. הוא אומר, רבנו של העולם, תראה מה זה. מה לא הצעתי לו? אבל יהודי בשביל עולם הבא, בשביל להיות טוב, מה הוא לא עושה? וזה אמיתי. תענוג. ואני חוזר לזה אתה יודע מה, בוא נשאיר עוד ניגון שיקח אותנו עוד יותר עמוק לנקודה הזה. הנשם הלך. הנשם מולוך, ואחרי זה אנחנו נתמקד, בבקשה, שלא נשכח. בשבילי לפחות, לי זה מחדד את העניין הזה, כי גם אני בסופו של דבר יש לי בירורים לעשות עם הלב שלי, עם הנשמה שלי, בתקופה הזאת. מה זה אלול, המלך בשדה? ומה זה תשובה בכלל? ברור. לאיפה לשוב? ברור. להיכנס מחדר לחדר? אנחנו נגיע לזה. חייבים להגיע. הנשום במולוך והגוף במולוך חוסו חוסו המולוך הנשום במולוך והגוף במולוך חוסו חוסו המולוך הנשום המולוך
יודע שהתחלנו מקודם, והשיר הזה כל כך השלים אותה, כי אנחנו בעצם, מה אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא? הנשמה לך, הגוף פעלך, חוסה, למה אנחנו אומרים, זה לא אנחנו ואתה, זה לא אתה ואנחנו, אתה לא מחכה לנו בפינה ואנחנו לא מנסים לברוח. אתה חלק מאיתנו, ואותו חלק מאיתנו, זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה שנגלה בימים הללו. כל השנה הוא אומר, החלק הזה קצת מתערבב, קצת מתבלבל, קצת נסתר. בימים הללו תרימו את החלק הזה למעלה, ואל תפחדו. ביום כיפור אנחנו פותחים את עצמנו לגמרי. לא לחינם, הזוהר הקדוש אומר, כיפורים כיפורים. כמו בפורים, בן אדם שותה קצת, הוא יוצא לרחוב, הוא מתגלה לגמרי. אותו דבר ביום כיפור, אנחנו עומדים ככה, פורסים את עצמנו כאיגרת, כמו שאומרים ספרי החסידות. זה הקדוש ברוך הוא אומר, הנשמה לך והגוף פעלך, זה מה שאנחנו אומרים לו. תבין, יש פה חלק שלך, ותחוס על החלק הזה. תבין שהרבה אנשים מגיעים, והם בלחץ, הם בחרדה, הם בפחד. זה בסדר שיש פחד, וזה גם טבעי. אבל צריך להבין, לשים את הפחד הזה במקום הנכון. אני קורא לזה פחד גבהים. ככה פלא יועץ גם בערך של ראש השנה אומר, שגם בן אדם שסוגר את העיניים חזק, הוא רואה שמכניסים נר לחדר. הוא מרגיש משהו, גם אם הוא לא רואה את זה ממש. כל בן אדם בימים האלה לא מרגיש משהו. אתה רואה משהו כל כך מדהים. אתה יודע, אתה מופיע כל ערב, ואנשים משקיעים הרבה כסף בשביל חזנים טובים. מקום טוב. מקום טוב בבית כנסת. בשביל להיות ליד האדמו"ר. מתחת למזגן. מתחת למזגן, שלא תטישו שם על השולחן. לשונות, בסיר, שיהיה לו מוכן לשון. את הטבק, וזה נוסע לאומן, משקיע הרבה כסף, באמת מדהים. וזה נוסע לדינו, והוא רוצה סליחות עם גיטרות, וכל אחד רוצה, אתה רואה תופעה מדהימה. אף אחד לא רוצה את המינימום, אף אחד לא מסתפק במינימום, כולם רוצים שזה יהיה בטופ של הטופ, שיהיה את החזן הכי טוב, כל קהילה וכל בן אדם לפי מה שמושך אותו. אבל כל אחד רוצה להרגיש ראש השנה, אני לא מוותר לעצמי. אני לא רוצה איזה סתם ככה להמשיך כמו שחרית של יום חול. אני חייב שפה משהו, וזה משהו מאוד מאוד מיוחד, שהעם ישראל, אתה יודע, גם יהודים שהם לא הכל הזה, אני רוצה להיות פה בטופ. וזה משהו שהפלא יועץ אומר, כולם מרגישים, יש בימים האלו משהו. מה אתה מרגיש? מה זה המשהו הזה? זה משהו שנמצא כל השנה. רק עכשיו אתה מרגיש את זה יותר. אתה מרגיש, נכון, יום אחרי פורים, פתאום אתה מרגיש את הראש שלך מאוד חזק. הנגובר. אתה יודע שיש לך ראש, הנגובר. אתה יודע ששתית אתמול. אתה גם מרגיש. פתאום מרגיש שיש לך ראש. פתאום מישהו, אתה הולך באיזה מקום, אתה הולך בטיול, אתה מרגיש את הרגליים שלך. אז בימים הללו אתה מרגיש את הנשמה. אתה מרגיש את הנשמה, וזה אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, תבין, הסיפור פה זה לא שאתה רודף אחרינו ואנחנו בורחים, ואנחנו מנסים לברוח ולהתחמק, זה, אתה יודע, הבן אדם חושב לעצמו, הוא אומר לעצמו, אני נורא פוחד, כי אומרים נתן תויקף, מי יחיה, מי ימות, מי אשר, מי יענה. רגע, תעצור שנייה. קודם כל, אתה זוכר איפה אומרים נתן תויקף, כן? בקדושה. זה חלק מהקדושה, זה הקדמה לקיסר. זה הקדמה, זה בכלל לא בחלק של בקשות או כאלה, זה חלק שקשור, אתה קדוש ושמך קדוש, נכון? הוא אומר, קדוש ברוך הוא, כאילו אתה מובדל, ואתה מופרש, אתה משהו מאוד קדוש, אבל מה? לנו יש זכות. קדושים, מי זה הקדושים? אנחנו קדושים, חולים מעל ולחסל, אנחנו איתך באותה סירה, ושם אתה אומר את הנתן תוקף, שם אתה אומר את זה. קדוש אתה ונורא שמך, שם אתה אומר את זה, מי יחיה מי ימות. הכוונה היא שבעצם הקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה לראות בשביל איזה מטרה אני נותן לכם את החיים. תחשבו עליי, תפסיקו לחשוב כל הזמן על באנוכיות, סליחה שאני אומר, אני פה, אני צריך חיים, אני צריך כסף, אני צריך זה, ותשמע, יש מישהו שקוראים לו הקדוש ברוך הוא, צריך לבקש ממנו שיביא לי. על זה הזוהר הקדוש אומר, הזוהר הקדוש כועס על זה שמצווחין אב בראש השנה, כמו כלבין, אב בנה, אב חי, אב מזונה, וכולם שואלים, מה הבעיה? מתי יבקשו ממנו בראש השנה? יש איזה נידון שלם בפוסקים, אפשר לבקש, אי אפשר לבקש, אבל כולם שואלים, כאילו, מתי אם לא? התשובה היא לא, וכך אומרים הספרים הקדושים, לא הבעיה לבקש, שאלה מאיפה אתה מבקש, האם אתה מבקש כאילו אני פה, והוא שם, יש אותו, ויש אותי, צריך לסדר איתו, או שאתה מבקש, יש בפנים חלק ממנו, ואני רוצה שיסתכל עליי, שאני מבין את החלק הזה, ואני אומר לו, תן לי חיים כדי שאני אמשיך לפתח את החלק הזה. תן לי אושר כדי שאני אפתח את החלק הזה, שיהיה לי את הכלים להמשיך ולפתח את החלק הזה שבתוכך. אנחנו לא שתי ישויות נפרדות, אנחנו אותו אחד, זה הנשמה לך והגוף פעלך, חוסה על המלאך, תפתח לנו את הלב, תפתח לנו את ה... זה בעצם העניין גם, עוד נקודה שקשורה לזה, העניין של תשובה,
שזה בעצם לשוב לעצמי. מה זה אומר לשוב לעצמי? לשוב לחלק אלוקה ממעל שבי, שנמצא בתוך הלב. יש אמרה חסידית ידועה, שהרי ידוע את השם יתברך אי אפשר לתפוס, אינו ישיגי ומשיגי הגוף. אי אפשר לעת לעשות. מחשב התפיסה בכלי, כמו שאומר הזוהר הקדוש. כן. אבל בלב ניתן להרגיש אותו. והרגשות אתה יכול לעשות להסביר, אף פעם בחיים לא תוכל להעביר את זה. לב של יהודי זה משהו שאי אפשר להבין אותו בחיים. אולי גם על זה נספר סיפור מרגש, אבל לפני זה ניגון קטן. אז בעצם העניין של לשוב לעצמך, זה בעצם לשוב למקור, שהמקור שלנו הוא טוב. הוא טוב במקור לגמרי, אנחנו נקיים וזקים. רק מה העניין? שפה בעולם הזה, העולם מלשון העלם, השם העלים את עצמו מפה. וזה שעשוע המלך בעצמותו, בעצמיותו. שבעצם כל העניין שאנחנו מגלים אותו פה בעולם, כל אחד עם מה שהשם יתברך רוצה ממנו. כל אחד יש לו את התיקון שלו, כל אחד יש לו את השליחות שלו. וזה גם בראש השנה. אנחנו בראש השנה בעצם מחלקים תפקידים. לא מחלקים רק חיים ולא מחלקים רק פרנסה, מחלקים תפקידים, וכל אחד לפי התפקיד שלו יש תחילת, מקימים עכשיו פרויקט במשרד, ואז המנכ"ל אומר, תקשיב, אתה צריך לנסוע לצפון פעמיים בשבוע, ובשביל לנסוע לצפון, קח רכב, ואתה צריך לעבוד מהמשרד, קח מחשב, קח חדר עם נוף, ואתה, כל אחד מקבל את התפקיד שלו עם הכלים שעוזרים לו למלא את התפקיד. וזה בראש השנה, אם אנחנו מבינים את זה, ביום כיפור, אנחנו באים לקבל תפקיד, אנחנו באים לגלות את הקדוש ברוך הוא בעולם, וזה כל מה שאנחנו רואים בכל התפילות בראש השנה, אין מילה אחת על חטא, מילה אחת על עצמנו, רק מלכות השם. יש פחד מאוד גדול, כלומר, לאורך הדורות, בגלל הגלות, יש הקשר מאוד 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 חזק שנתפס על השכר והעונש בעיקר. למרות ששכר והעונש קיים בתורה, אין ספק בכלל, אבל שמעתי משהו מאוד יפה בשם הבעל שם טוב, כשבן אדם דן לכף זכות את מה שהוא רואה מחוצה לו, בן אדם, תרחיש, התרחשות, מעשה, משהו, באותו רגע הוא דן את עצמו. כלומר, בן אדם שדן את מה שהוא רואה, באותו רגע הוא דן את עצמו, שזה בעצם עיקר השכר והעונש. הקדוש ברוך הוא אומר לבן אדם, לפי איך שאתה רואה ואתה שופט את העולם, ואגב... בדרך שאדם מודדים לו, כמה עם הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם. רב לוי יצחק ברדיצ'ב, שוב אנחנו זוכים להזכיר את השם שלו, הוא אומר בפרשת שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. הוא אומר, אתה רוצה עצה טובה באמת לזכות בדין? אנחנו מדברים כבר על עצות. איך אתה שופט את הסביבה שלך? איך אתה שופט אנשים? הוא אומר, זה שופטים ושוטרים תיתן לך. אתה נותן לעצמך את הדרך איך שישפטו אותך. כפי איך שאתה שופט את הסביבה שלך, כפי איך שאתה שופט את החברים שלך. אתה רואה איזה מעשה? תחליף את המחשבה לטוב. תתחיל לחשוב על יהודים טוב. תאמין שאתה יכול להחליף את המחשבה. וקיבלת בונוס גדול מאוד. אתה עומד במשפט במקום אחר לגמרי. מה נשיר? אני אספר אולי סיפור לפני השיר שאני רוצה לשיר. אני רוצה לספר סיפור על הבעל שם טוב ותלמידו. היה זה ערב ראש השנה. באחד השנים הגיע הבעל שם טוב הקדוש לתלמידו, רבי זאב וולף קיציס. הוא אמר לו, השנה אני רוצה שאתה תתקע בשופר. בתקיעות, אני בחרתי בך, אתה הולך לתקוע בשופר. רבי זאב וולף התרגש, אמר, הבעל שם טוב מבקש ממני שאני אתקע בבית כנסת שלו, בתקיעות, וואו. טוב. הוא הלך והתחיל להתכונן, עשה עם עצמו המון הכנות רגשיות, מנטליות, רוחניות. הוא למד את כל מה שקשור לבנגלה ובנסתר, שמה שיכול להיות קשור לכוונות של תקיעות השופר. והוא הגדיל עומר בזה שהוא לקח דף וכתב את כל הכוונות. הוא עשה לעצמו כזה תזכורת על הכוונות כדי שהוא לא ישכח את זה כשיגיע התקיעות בעצמם. הבעל שם טוב הקדוש דאג ממש סמוך לראש השנה שהדף הזה יועלם, להעלים את הדף של הכוונות של התלמיד שלו. זה היה חלק מהתוכנית. הגיע ליל ראש השנה, רבי זאב וולף קיציס לא מוצא את הדף של הכוונות. התחיל לחפש את זה פה, שם, חשב, איפה שמתי את זה? שמתי את זה פה, אולי פה. וככה הגיע הבוקר של ראש השנה.
הוא צריך לתקוע עוד איזה שעה, שעתיים, ואין, הוא לא מוצא את הדף. הוא מחפש פה, אולי בבית, שלח חברים, קים חפק, למצוא את הדבר, איפה הכוונות של התקיעות, איך אני אגש למורי ורבי הבעל שם טוב שביקש ממני לתקוע, איך אני בכלל אגש בלי התקיעות, בלי הכוונות. אוי ואבוי, איך אני אתקע בלי זה? טוב, הגיעה הפסקה, מתכנסים מההפסקה, מתחילים לשיר, ומתכוננים לתקיעת השופר, רואים את המזמורים, היה איזה דיבור טוב, לעורר את הלב בצורה טובה ונעימה. ורבי זאב וולף קיציף ממש נשבר לו הלב, הוא היה בלב נשבר, הגיע לתקיעות, עשה את הברכות ותקע עם בחיות, הוא בכה לפני, תוך כדי ואחרי, אמר אוי ואבוי, אין לי את הכוונות. טוב, נגמר התקיעות, מוסף, אוכלים סעודה, וככה רבי זאב וולף נפגש עם הבעל שם טוב. הבעל שם טוב שואל אותו, נו, איך אתה מרגיש? הוא אמר לו, תשמע רבי, אני גמור, אני שבור לגמרי, אתה לא מבין מה היה לי. בתקיעות, לא היה לי את הדף. הכנתי כוונות, ולא היה לי את הדף, תקעתי ככה, כולי שבור, היית ככה כמה הייתי שבור. הוא אמר לו, שתדע לך שהתקיעות האלה, זה התקיעות שפתח את כל השערים בשמיים. זה התקיעות, שלא תחשוב לרגע. ואני אסביר לך, תלמידי חביבי. בעולם העליון, בארמון, בהיכלו של מלך, יש כל כך המון היכלות. עוד היכל ועוד היכל. ולכל היכל יש את המפתח שלו. הכוונות זה כמו מפתח, הכוונות של התקיעות. אבל יש דבר אחד שהוא יותר מכוונות, שהוא יותר בעצם מהמפתח של ההיכל. מה זה? גרזן. שהגרזן משבר את כל המנעולים. אתה מגיע למנעול, שובר אותו, אתה לא צריך מפתח. מה זה הגרזן הזה? הוא אמר לו, זה לב נשבר. הלב נשבר, שאתה היית בו. שאנחנו העלמנו לך את הדף. הלב נשבר שככה תקעת, זה פתח את כל השערים ואת כל ההיכלות. זה בדיוק העני שדיברנו עליו מקודם, שאתה לבד עם הלב שלך, אתה מגיע לבורא עולם, יש לנו כל כך הרבה דברים בימים נוראים שמלחיצים אנשים, אני צריך לזכור את זה ולזכור את זה וללמוד את זה אבל איפה החיבור? יותר מזה, אורי. הלב נשבר, הכל חשוב, באמת חשוב ללמוד מוסר וללמוד כל מיני דברים, אבל לפעמים הלב נשבר, ואם כבר אז מילה אחת, נשים צדקניות, הרבה נשים שבורות מזה, הן צריכות להיות בבית עם הילדים, והן לא יכולות ללכת לבית כנסת, או שיכולות ללכת רק לתקיעות, ואומרות, גברים, זה בעלי נוסע לאומן, יש להם את החוויה. בעלי כל היום בבית כנסת, ואיפה אני? בקושי צמה, ואז בא רבי אלופיאן, או כל מיני מכתבים, הרב שטיימן זכר צדיק לברכה, והוא כותב לנשים צדקניות, תדעו לכם שזה שאתם בבית עם הילדים זה מאוד מאוד גדול, אבל מה העומק בזה? העומק בזה שהלב נשבר שלהם, הלב של נשות ישראל הצדקניות, או כל בן אדם שלא יכול להיות בבית כנסת, או כל בן אדם שלא יכול להיות הרבה שעות בבית כנסת. תורי, תן לי לשאול אותך שאלה. אתה לא מסכים להגדיר את הדור הזה כדור של לב שבור? אחד מצליח להחביא את זה יותר, אחד פחות, אחד אומר ככה, יש לי מייבך, יש לי איזה רכב טוב מתחת לחנה, אני לא נשבר. אז זה לא נכון. כולנו בלב נשבר כי אנחנו בגלות הלב, אנחנו לא באמת מבינים מה בכלל הולך להיות. יגיע הרגע, כולנו עם לב שבור, ולכל אחד זה נשפך במקום אחר, זה נשפך בניגון, זה נשפך חלילה בדברים פחות טובים, אבל אנחנו כולנו עם לב שבור, אין מה לנסות להסתיר. תחמנה, ליבה ביי. אין מה לנסות להסתיר את זה, וגם זה לא גרוע. זה דבר מאוד מאוד טוב להיות עם לב נשבר. יכול להיות הבן אדם הכי שמח בעולם. איך אמר רבי מנחם מנדל מקוצק? אין דבר שלם יותר מלב שבור. אין דבר יותר שלם. זה הדבר הכי שלם ברגע שאתה עומד כאני בפתח. אתה יודע, זה אני, זה באמת אני. אל תהיה בדיכאון, אל תיכנס לדיקי, אל תיכנס לדכדוכים. תהיה עם לב נשבר, זה אומר שאני יודע את המקום שלי, אני יודע לתקן את עצמי, אני יודע שיש לי עוד לאן להתקדם, אני יודע באמת מי אני, זה לא אמור לדחדך אותך ולא אמור לשבור אותך, אבל זה שהלב שלך נשבר, זה כל כך מתנה גדולה מהשם יתברך. וואו, איזה ניגון של לב נשבר, ניגון שהוציא את הלב אחרת לגמרי, ותוך כדי ששרת את הניגון נזכרתי בסיפור שמה שנקרא בדידי אהבה עובדה, סיפור שאני ראיתי אותו מול העיניים, וזה כל כך מראה את הנקודה שדיברנו עליה.
לפני כך וכך שנים הייתי עם רעייתי היקרה וילדיי בקיבוץ בדרום, בראש השנה. לקחנו קבוצה של בחורים. זה היה שונה לחלוטין. אני רואה עליך מיד שהחוויה הייתה מיוחדת. מכל מה שהכרנו, זה היה כרוך בהרבה מאוד ויתורים. ממש מבחינת לכתך אחריי במדבר, אבל החוויה הייתה מאוד מאוד חזקה. ואחד הדברים שכנראה לא יצאו לי לעולם מאותה חוויה, הקיבוץ שהיינו בו, איך אומרים את זה בלשון עדינה, עדיין לא מניחים תפילין לרבנותם ולא שומרים, לא נוטלים מים אחרונים, אבל באמת מאוד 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 רחוק מהמושגים שאנחנו מכירים, והרבה יותר רחוק ממה שאתם מדמיינים. ויש שם בית כנסת ששימש את ראשוני המתיישבים, את ההורים שלהם יותר נכון, ושם קיימנו את התפילות, בית כנסת שנפתח פעמיים בשנה בערך, יום כיפור וראש השנה. והבאנו מניין של בחורים, את התקיעה, תפילה אומנם קצרה, אבל מאוד חזקה. הצלחנו לקבץ גם מניין מהיישוב. אני רוצה להגיד לך שאני מקנא בך. כן, הצופרים, מקנא בך. כן, זה טוב מאוד. ואז, לקראת תקיעת שופר, אנחנו עושים כזה קידוש, הבאנו גם קוגל כדי למשוך אותם, ועוגות, קידוש מאוד מאוד מרכזי, כדי שאנשים ככה יבואו לחוויה של תקיעת שופר. הרבה אנשים מגיעים לתקיעת שופר והולכים אחר כך. אחת האנשים שמגיעה לתקיעת שופר, אישה מבוגרת, שבת 60-65, היא מגיעה לתקיעת שופר, היא לא חלק מהעניין, היא לא מתחברת, והיא אומרת לאשתי, לא באתי בשביל להתחבר, לא באתי בשביל מצווה, פשוט מאוד, אני היום בבייביסיטר על הנכדים שלי, אורי והשני, לא זוכר את שמו, החמודים האלו, שלימדו אותם בגן על שופר, רוצה להראות להם מה זה, סתם שהם מושגים, זה מעניין. חוויה, לשבור את השגרה קצת. ואז היא עולה לעזרת אנשים, עם הילדים, היא מראה להם את השופר, והנה תראו, זה כמו הציור שהגננת הרתה לכם, נחמד, חמוד. ואז היא באה ללכת, אשתי אומרת לה, רגע, יש פה אחרי תקיעת שופר, היא מראה לה בסידור, יש פה איזה יהי רצון כזה שאומרים. יהי רצון, תאמין לי שכמה שניסיתי ללמוד אותו עם פירושים, נראה לי שאני צריך ללמוד עוד הרבה מאוד קבלה בשביל להבין מה כתוב שם. לכן יהי רצון שהמלאכים, העולים מן התקיעות, קשק. כן, לא יודע. אני לפחות לא מבין. ואשתי מסתכלת לה, כאילו, בואי תגידי רק את זה ותלכי הביתה. והאישה מסתכלת, מתחילה להגיד, ופתאום פורצת בכזה בכי. נערות של דמעות. עכשיו זו אישה ששנייה קודם, כלום. והטקסט שהיא אמרה, אני אפילו לא מבין. והיא בוכה והיא נשארת שמעות ועוד בבית הכנסת, כמעט עד סוף תפילת המוסף, מתפללת ומתחברת. ואשתי אומרת לי, מה זה הדבר הזה? מה קורה פה? מה קורה פה? אז אני אומר לה, זה תקיעת שופר. תקיעת שופר הרי כתוב בשם משמואל ועוד ספרי חסידות ועוד הרבה ספרים. תקיעת שופר זה יותר מכל הדיבורים. אנחנו בראש השנה לא יכולים לדבר. אנחנו נמצאים פה באיזה משפט, באיזה מערכת שאנחנו לא יכולים לפתוח את הפה. אבל יש לנו סימן לאבא שבשמיים, שזה צעקה מעומק הלב. זה ממש, טכנית, כשאנחנו תוקים בשופר או כל כלי נשיפה, אנחנו מוציאים את זה מעומק הלב, מעומק הנשימה שלנו. אנחנו לא יכולים אפילו לדבר, קח את הקולות האלה, תעלה אותם. זה משהו הכי פנימי בלב. אפילו לא יכולים להגביל במילים, באותיות, בדיבורים. וזו הנקודה של הימים הללו. עומק הלב, איפה הלב שלנו? איפה הלב? והלב זה העיקר. פה אנחנו רואים אישה שפותחת טיפת הלב, ופתאום הלב נפתח, והיא אפילו לא מבינה את הטקסט, לא מבינה את זה, ואנחנו באים לריבונו של עולם ואומרים לו, תסתכל על הלב שלנו. חשוב ללמוד את פירוש המילים, חשוב להתפלל כמה שיותר, חשוב ללמוד הלכות, חשוב באמת להתכונן עם ספרי מוסר וספרי חסידות, אבל רחמן הלב בבית, לא לשכוח את הלב בבית. איך אתה אומר את זה נעים? חשוב. לא חובה. חשוב. לא לשכוח את הדבר הזה. חבל שנעבור את כל הימים הללו. אתה יודע, פגשתי בחור, היה לי מאוד מאוד כואב לשמוע אותו. הוא אומר לי, תשמע, אני רוצה ללכת לישון בראש חודש אלול, תעיר אותי, רוצה שמחת תורה כפות שניות. כפות שניות לפנות בוקר, תעיר אותי, אני הולך, נעשה קצת כפות שניות, תהיה נחמד. נשתה משהו. אמרתי לו, חבל, אתה כל כך מפסיד. אולי תשמע מה אנחנו מדברים פה היום. תפתח את הלב, תבין שהלב זה העיקר, תבין שלא באים לרדוף אחריך, לא באים להפחיד אותך, באים באמת, זו כזו חוויה, חבל לך לפספס את החוויה. אז בואו נדבר תכלס, בדור הזה. לכן אני אומר את זה, אני מעלה את זה, שזה חשוב שנדבר על זה. הרי בסופו של דבר, איך בן אדם יכול לבוא לעשות תשובה, או לבוא להתפלל, לעשות כל אחד, כמו שאמרנו, כל אחד עם
דרגתו, יש אנשים כאלה שסבלו בילדות שלהם, עברו כל מיני דברים, הם חטפו מההוא, מהמשגיח, מהאבא שלהם, לא משנה, כל אחד עם הסיפור שלו, את זה לא נפתח, זה לא, אולי לפודקאסט אחר, על מה שאנשים עברו בחוויה מול הבית כנסת. אז אם יש למישהו שהוא עושה את זה, הוא אומר, אני מגיע לקידיש, לאכול משהו, לשמוע תקיעות, כל אחד עם משהו יכול לעשות. אני אומר, אם מישהו יכול ליהנות מהחוויה הזאת, זאת חוויה הכי מרוממת ונעלה ביותר שיכול להיות. אבל כמו שדיברנו מקודם, אחד רוצה את החזן הזה, אחד רוצה את הכיסא פה, אחד רוצה את הכנסת הזה, כל אחד מה שעושה לו טוב. אז אני מתכוון להגיד שאנחנו נדע להרים לעצמנו. נדע להרים לעצמנו להגיע בסופו של דבר כעניים, אבל עדיין להאמין שאנחנו כלים. יש לנו כלי. אמרנו, אני הוא משהו מאוד מאוד חשוב, כי יש לו את עצמו. צריכים להדגיש את זה כל הזמן. הוא לא תלוי לא בהוא שמסתכל עליו. בדברים החיצוניים. ולא באיך קוראים לה המילה המפחידה הזאת, שידוכים. ופסניק. מה יגידו. ומה יגידו. ואיך אמרו בקוסק, מה יאמרו? הגויים. לא קשור אלינו. זה לא קשור אלינו. חזק, חזק. כמובן, אנחנו לא צריכים להתנהג באופן משונה או באופן לא קביל, וצריך לכבד והכל, אבל תבוא שיביסי השם, לנגד צומי, תעמוד ראש השנה, מינימום, תחשוב, אדון עולם, אשר מלך, אני עומד מולו, אני לא עומד מול אף אחד אחר. אני עומד עם הלב שלי, והוא יודע מי אני. הוא יודע מי אני. ואבא שלי השופט. זה עוד, כן. זה ניגוד עניינים אפילו, אפשר להגיד את זה. אבינו מלכנו. זה ניגוד עניינים, אבל זה הכי כיף. אבינו מלכנו, הדיבור הכי חזק שאנחנו קוראים באבינו רעים, זה אבינו מלכנו. שתי מילים. אבינו מלכנו. אבינו מלכנו. ברגע שהוא אבא שלך, הוא גם המלך שלך, אם כבנים, אם כעבדים. אם כעבדים איננו לך תלויות, עד שתכוננו ותציר קרוב משפטנו, ואם כבנים, כן, ברור שאנחנו מעדיפים להיות כבנים, אבל גם כעבדים, אנחנו מבטלים את עצמנו. מסתבר שאנחנו גם וגם. גם וגם. וזה קונפליקט שאנחנו צריכים לעבוד עליו, זה דבר שאנחנו צריכים וכמה רחמים וכמה גדולה וכמה הקדוש ברוך הוא לא מנסה לרדוף אותנו. הפוך, הוא רוצה שנהיה טובים. הוא רוצה שנהיה יותר טובים משנה שעברה. הוא רוצה שנהיה יותר מוצלחים, שיהיה לנו יותר פרנסה ויותר בריאות ויותר שידוכים ויותר דבר. הוא רוצה. אנשים באים מתפיסה כזאת, הוא לא רוצה, אני צריך לשכנע אותו, הוא לא רוצה. בוא נמשוך אותו בכוח, הוא רוצה להרוג אותי. לא, הוא רוצה שיהיה לך טוב. תשאיר את זה, עוד יותר טוב. השם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב. השם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב. ויהיה לי עוד יותר טוב ועוד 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 יותר טוב ותמיד יהיה לי רק טוב. ויהיה לי עוד יותר טוב ועוד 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 יותר טוב ותמיד יהיה לי רק טוב. שיר של אלי צור. יאיר אלי צור. יאיר אלי צור, מיוחד. כמה השגחה פרטית שהשיר הזה יצא עכשיו ככה לאור לפני ראש השנה, יצא כבר מזמן. כן. אבל פתאום אתה רואה, הקדוש ברוך הוא שם איזה שיר מסוים בזמן מסוים, אחרי שנה כזאת שעברנו, וזה נהיה כזו, ואני שואל אנשים, אתה שר את זה, אתה גם מאמין בזה? תבוא לראש השנה, אתה כולך רועד וכולך זה, וכולך בחרדות. יום מדהים. שלא יהיה לי טוב, יהרגו אותי. עוד יותר טוב ועוד יותר טוב, אתה יודע מה? אני לא רוצה להגיד את זה, אבל איפה שלא תבוא, זה סימן ששם הטוב. עוד יותר טוב ועוד יותר טוב. ככה תבוא לראש השנה. כן, תפחד, כי אתה פוחד מהקטע הזה של... יש אנשים שהפחד שלהם הוא פחד אלים, פחד אגרסיבי. אני פוחד משוטר תנועה. אני אומר לך את האמת, מנדי, כשעוצר אותי שוטר תנועה אני משקשק. אבל פחד... אבל, ויש אנשים שאני כל כך אוהב אותו, אני פוחד שלא יהיה לו טוב. אני פוחד להציק לו. אני פוחד על זה, אני באמת רוצה שיהיה טוב. אני כל כך אוהב את הילד שלי, למה אני בפחד? אני בפחד של הילד שלי הכי טוב. אני רואה את הילד שלי רץ לכביש, אני פוחד, למה אני לחוץ? אני לחוץ שהוא לא יקרה לו משהו. זה סוג של פחד אחר, זה הפחד שלנו. שים לב, אני תמיד אומר, מה הסמל של אלול? אתה יודע, מה כתוב בשולחן ערוך? מה הראשי תיבות אלול? אני לדודי. אני לדודי ודודי לי. איפה זה כתוב? זה לא כתוב לא באיוב ולא באיכה. כתוב בשיר השירים, במגילת האהבה של הקדוש ברוך הוא עם עם ישראל. מדהים. זה פסוק שכל כולו אהבה. אני לדודי, דודי בלשון הקודש, אגב, זה לא אח של האבא או אח של האמא, אלא אוהב. אהובי. אהובי. אני לדודי ודודי לי. אני אהובי ואהובי לי. היינו עכשיו עוצרים בחור בישיבה ושואלים אותו, מה לכתוב על אלול? מה ראשי תיבות שהייתה ממליץ? הוא אומר, אוי לי ואבוי לי, לא יודע מה, משהו, תן לי, זה משהו ככה מפחיד. זהר לך, אני ארוג אותך. לא, אבל הכל, בסופו של דבר, זה פחד של אהבה. אני פוחד כי אני פוחד שלא
שאני אפגע באהבה. איך עשיתי דבר כזה? איך התנהגתי לא טוב למי שהכי מיטיב איתי, למי שהכי אוהב אותי? זה הפחד שלי. זה הפחד שאני בא בימים נוראים, אני אומר, קדוש ברוך הוא, למה אני פוחד ממך? מרוב האהבה אני פוחד ממך. אני רוצה שיצליח, יש הרבה בחורים, אני עכשיו זיכר אותי קצת, לעזור לבחורים עם שידוכים וזה. כל הכבוד, ואני רואה בחור הולך לפגישה הרבה פעמים, ואני אומר לי, אני לא ישן כל הלילה. אני אומר לו, למה אתה לא ישן כל הלילה? מה יכול להיות יותר טוב מללכת לפגוש, להתחתן? הוא אומר לי, כי אני פוחד שזה לא יצליח. עכשיו, זה לא פחד שאתה פוחד משוטר. זה פחד טוב, זה פחד חיובי, כמובן, צריך לעשות את זה רגוע ובכיף. אבל זה פחד שיצא לי טוב. אני רוצה להגיד לך על זה משהו, על העניין של פחד. אני מנתח את זה עכשיו עם עצמי פה בקול. שבעצם פחד זה רגש אנושי, רגש טבעי. כן. אי אפשר לברוח ממנו. לגמרי. יש את המשפט הידוע שרבי נחמן אמר, כל העולם כולו גשר צר מאוד, ויש משהו יפה ששמעתי שהוא שינה לי, זה עשה לי טוויסט בהקשר של המילה. והעיקר לא להתפחד כלל. מה זה לא להתפחד? לא לפחד, אתה לא יכול להגיד לבן אדם, אל תלך לשירותים, אל תתפנה, אל תרגיש. פחד זה רגש טבעי, אנושי. לא להתפחד זה לא לפחד מהפחד. כן. זה נקרא בשפת הזה, לא להיות בחרדה מזה שאני הולך לפחד, פחד זה רגש אנושי. מי שמכיר את האמת, למען הדיוק, את הנוסח של הספרים של אותה תקופה, להתפחד זה די טבעי בכתיבה, אבל זה יפה. לא נהרוס את החידוש, מה שנקרא, זה ממש משהו. לא, זה נכון. זה משהו ששמעתי שעשה לי מאוד טוב, כי יש רגש אנושי, מה זה לא לפחד כלל? כלומר, גם כתוב, כל העולם כולו גשר צר מאוד, כלומר, בדבר הזה, אתה תיפול. גשר צר, אתה תיפול. אל תפחד מהנפילות. רבי צדוק אומר שלפחד יש מטרה מאוד חשובה. אם הקדוש ברוך הוא מביא לאדם, אנחנו רואים דבר מאוד מעניין שראינו אותו הרבה בשנים. שמח שאמרתי את זה, כי עכשיו אתה אומר לי, חידוש רבי צדוק. בשנים האחרונות שעברנו את כל הניסיונות, היינו בקורונה ובמלחמה וזה, יש אנשים, פשוט, אתה רואה, בית אחד, שני סוגי אנשים. אחד שמאוד מאוד מפחד. ישנים באותו חדר. כן, והשני ברגוע. אומר רבי צדוק, למה לא הביא פחד ולא לא הביא פחד? זה שיש לו את הפחד, יהיה לך, יש לך תפקיד. התפקיד שלך זה עכשיו להתפלל. הקדוש ברוך הוא שלח לך את הפחד, זה כמו נבואה. שכאילו הוא הודיע לך שיכול להיות שיקרה משהו. מדהים, מדהים. ואתה עם התפילה שלך, לא צריך את התפילה שלך דווקא. לכן הוא שלח לך את הפחד. לכן לא יש פחד מזה, לא יש פחד מזה, לא יש פחד קהל, לא יש פחד מאזעקות, ולא יש פחד... כל אחד עם הפחד שלו, כי הנקודה והשליחות שלך זה להתפלל ולהציל את עם ישראל מהדבר הזה. מדהים, מדהים. וזה כל כך... כן. פחד זה רגש אנושי, לא לשכוח מזה. פחד זה דבר בסדר, ואתה אמרת שאתה מפחד משוטרים, גם אני מפחד. כל שוטר שעוצר אותי שוטר, יש לי כזה משהו בבטן. אבל הקדוש ברוך הוא לא שוטר. משהו. הקדוש ברוך הוא אבא, וזה בסדר שילד פוחד מאבא שלו, אנחנו גם מצווים על מורה אב ואם, אבל זה אמור להיות אהבה עם כל היחס שלנו. עם כל יחס של ילד עם אבא שלו, זה יחס של פחד וחרדות. אוי ואבוי לאותו ילד, אוי ואבוי לאותו אבא. איך אמרת ללול, אוי לי ואבוי לי. אבל אני לדודי ודודי לי, זה בסדר שהילד יש לו מורה מאבא, אבל איפה הבסיס? איפה הבסיס? הבסיס זה אהבה, הבסיס זה הפחד הזה שאני לא אפגע בכבוד שלו, שאני לא אפגע בקשר שלנו, לא אפגע בדבר הכי חשוב לי. אין להשוות בנתינה ועשייה למען הצד השני ממקום של אהבה, מאשר מקום של פחד. כלומר, כשאני שכיר עכשיו, בחברת גוגל, מרוויח 50,000 שקל בחודש נטו, סכום גדול, ואני בטוב, עדיין, אם יהיה לי קשר עם המעביד שלי שאני משרת אותו ועובד בשבילו ועושה בשבילו מטלות מפחד, אין מה להשוות בין זה שאני אעשה את זה כי אני אוהב. אני בעבודה, כיף לי, אני מחובר לבוס שלי, אני מרגיש שליחות. זה לא להשוות בכלל. האמת שזה פסוק מפורש, שקראנו אותו עכשיו בפרשת ניצבים, שזה גם ראשי תיבות של אלול, שאותם מביאים הפוסקים, ומה לשם את לבבך ואת לבב זרעך, שהקדוש ברוך הוא כאילו מבקש מאיתנו את העניין של תשובה, אבל לאהבה, את השם לוקח, הקדוש ברוך הוא רוצה שנעשה את זה, מתוך אהבה, גם כשאתה חוזר בתשובה, גם כשאתה זה, ומה שאתה אומר, תתפלא, אבל זה ממש זוהר הקדוש, הזוהר הקדוש בהקדמה של זוהר, רבי שמעון בר יוחאי, גם זכות להזכיר אותו בימים הללו, ברוך שכיוונתי. יכולה אני לפתור את העולם כולו מן הדין. הוא אומר ככה, אומן דדחיל בגין עונש דמלכיותא וקטרוגה כמו דאיתמר, לא שריה עלי היראת השם דיקרי יראת השם לחיים. הוא אומר, יש יראת השם, שיראת השם מחיה, זה פחד, אבל זה פחד מחיה, זה פחד חיובי. זה יראת שמיים תאורה, יראת רוממות. אבל הוא אומר, מי שכל הסיפור שלו זה רק מה אני ארוויח ומה אני אפסיד, רווח והפסד שכר. לא הבנת את הנקודה. זה ברור שאחד מי"ג יקרה אמונה זה שכר ועונש. אבל לא זו הנקודה. תצא משם. זה בסדר שיש לך יראת השם, אתה נכנס לפעמים לאדם גדול. זה חשוב גם. אתה נכנס לאדם גדול, אתה מרגיש פחד כזה. אתה נכנס, אמרנו בחור, הוא נכנס לפגישה, אתה נכנס למקום, אתה מרגיש פחד, זה בסדר, זה חיובי. זה אנושי. אבל זה הפחד שצריך, פחד גבהים.
כמו שאמרנו בדיוק, בהתחלה. פחד גבהים, יפה. כמעט שכחנו לשיר את השיר של לב נשבור ונתקה שרציתי לשיר אחרי שסיפרתי את הסיפור של הבעל שם טוב עם התקיעות והלב נשבר שהיה לו. אז נשיר את זה עכשיו. לב נשבור ונתקה אלוהים לא יוסיף זה לב נשבור ונתקה אלוהים לא יוסיף זה אוי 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 Bist du noch als a ganze Sach wie hat sie brochen hast Bist du noch als a ganze Sach wie allein live לשבור אין דבר יותר שלם מלב שבור אוי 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 אין דבר יותר שלם מלב שבור אין דבר יותר שלם מלב שבור אין דבר יותר שלם ויפה מלב שבור. זה מה שהשם יתברך רוצה, זה מה שהופך אותנו לאנושיים. רחמון אלי בבואי, הוא רוצה את הלב שלך, תבוא אליי. איזה שיר מדהים, איזה ביצוע מדהים, אנדי. שכוח, תודה. באמת, אתה עכשיו עושה לנו חשק ללב שבור. זה ממש חשק. אין מה לעשות, אנחנו צריכים להודות בזה. לא לפחד מזה, לא לפחד מזה. מה, לא להסתיר את זה גם, יש כאלה שעובדים קשה מאוד בלהסתיר. כן. אחד מצליח יותר, אחד פחות. כי אני בפתח, חבר'ה, לבוא ולב נשבר, אבל לא קדוש ברוך הוא, וצריך לזכור משהו מאוד חשוב, שבעל התניא כותב אותו, שיש הבדל מאוד גדול בין עצבות למרירות. שואל שאלה שהרבה שואלים, איך אנחנו יכולים לעשות מצווה כמו מצוות וידוי, מצוות תשובה, ומצד שני אנחנו יודעים שהדבר הכי מסוכן בעולם זה עצבות, זה קליפה ממש. זה האוכל של היצר. כן? זהו ניזו. ואתה בעצם צריך לבוא בערב יום כיפור ולדפוק על עצמך ולפשפש בעצמך, וזה עלול להביא אותך לעצבות מאוד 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 גדולה. אומר בעל התניא כזה חילוק למדני. הוא אומר, תבינו, יש דבר שנקרא עצבות, שזה דבר מאוד תמה, מאוד מסוכן, מאוד בעייתי, קליפה ממש. יש דבר שנקרא מרירות. הוא אומר, מה זה מרירות? מרירות זה אומר, אני לוקח את הצער שלי, אני לוקח את הבעיות שלי ומסתכל עם זה הלאה. ואני עושה עם זה הלאה. זאת אומרת, עצבות היא באה בלי שום מטרה. באה לדחדך אותך ולהוריד אותך ולהשפיל אותך ולא יוצא מכאן. נכנסת לבוץ, אל תצא מכאן. ולכן, ביהדות אנחנו נשים לב שיש הלכות אבלות, ואבל עושה משהו טוב, עושה קדיש ועושה סעודה. הוא לוקח את העצבות, הוא לוקח את הצער, הוא לא רוצה להגיד את המילה הזאת, לוקח את זה קדימה. ראינו בשנה האחרונה יוזמות כל כך כאלו מרגשות. איפה יש עם כמו עם ישראל? אין. שאתה רואה עבר כאלו טרגדיות, ואת הכל הוא לוקח לטוב. פה קם ומישהו ועושה יוזמה, וכאן מישהו עושה לילדים, וכאן לחולים, וכאן לעילוי נשמת החייל הזה ולטובת החייל הזה, ואפילו מעיין, אתה יודע, מעיין שאפשר לטבול בו, שפצו לטובת איזושהי נשמה של חייל, ואתה אומר, ריבונו של עולם, אתה רואה עמים אחרים, יש להם עצבות, יש להם צער, הם דופקים את הראש בקיר, אין להם שום תועלת מזה, אבל אנחנו מה אומרים? יתגדל ויתקדש מרבה, אנחנו לוקחים את זה קדימה. וזה אנחנו אומרים, בן אדם אין בעיה, תפשש בעצמך, אבל תיזהר, לא ליפול לעצבות, אל תגזים. לא ליפול לדיכאון, קח את זה, תגיד איפה לא הייתי בסדר, אני לוקח את הדברים האלו בדיוק שבהם ואיתם לא הייתי בסדר, ואני מרים אותם למעלה. אל תשקע, אל תיפול, וואו וואו וואו, מדהים. היהדות, תשמע, אנחנו עם שמקדש את החיים. תקדם הלאה, איפה? הלאה, הלאה, עוד, הלאה, הלאה. במותם של כל הקדושים, שאין לנו מעלה ואין לנו בכלל יכולת לשער, אין לנו תפיסה בכמה גדולים הנשמות שהלכו בשנה הזאת. על קידוש השם, הרגו אותם כי הם יהודים. אין לנו תפיסה בהם. זה אמרו כל הגדולים. הם נמצאים במקום הכי גבוה שיש. אז במותם ציוו לנו חיים. להמשיך הלאה, להתאחד, להתקרב אחד אל השני. ואיך נוכל להתקרב אחד אל השני אם לא נאהב ונקבל את עצמנו ולא נשפוט את עצמנו? איך אנחנו אומרים? אנחנו לומדים את העבר, חיים את ההווה ובונים את העתיד.
זה עם ישראל. מדהים. תמיד עם ישראל. מדהים, וואו. וזה גם בימים האלה של תשובה צריך לזכור, ללמוד את העבר, לא לברוח ממנו, ללמוד אותו, לכן אנחנו עושים תשובה, פותחים אותו, מסתכלים בו, חיים את ההווה של הימים הקדושים הללו, ובונים לנו עתיד הרבה הרבה יותר טוב. מהמם. אורי, יש לך עוד משהו להגיד בנושא של התשובה? וואו, חשבתי משהו מדהים. אנחנו אומרים במשנה האחרונה, מסכת יומא, אותה מסכת שעוסקת בנושא של התשובה, היא אומרת, אמר רבי עקיבא אשריכם ישראל. כולנו שרים את זה בל"ג בעומר בעיקר, שיר מפורסם. ואז יש שם משהו מאוד מעניין, דימוי מעניין. מה מקווה מתאר את הטמאים? אף הקדוש ברוך הוא מתאר את ישראל. חשבתי לעצמי, פעם מקווה זה היה דבר נוראי. זה היה קר וחשוך ומלוכלך. היה מאוד מאוד קשה לטבול במקווה. היום מקווה זה כל כך כיף. זה נקי, יש מקוואות עם סאונה וג'קוזי ובירות ועניינים, זה כיף, כיף ללכת מה לחלור גם. היום חבר'ה לא קשה לעשות תשובה, זה כל כך כיף, כל כך טוב, פשוט חוויה. בואו תעשו תשובה, זה מה שרבי עקיבא אומר. מה מקווה מתאר את הטמאים? אף הקדוש ברוך הוא מתאר את ישראל. זה ייתן לכם תחושה אחרת, אתה יוצא מהמקווה, פשוט מרענן. וואו, מדהים, מדהים. ובהמשך למה שאמרת שכיף לעשות תשובה, כתוב במסכת קידושין בתלמוד, שהמקדש את האישה על מנת שאני צדיק, והוא רשע גמור, היא מקודשת. למה? כי לכאורה הוא ערער בתשובה באותו רגע, וזה פשוט נחשב לו. אז העניין הזה שבן אדם אומר, טוב, אבל אתמול הייתי ככה, ואני אהיה כזה, וכל השנה הייתי כזה, אתה מערער בתשובה, זה כבר דבר כל כך גדול. בכלל כתוב, מחשבה טובה, הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. כמו אם נתנו את הדימוי של מקווה, אתה אומר, אולי לא ילך למקווה, כי אני אראה עוד שעה, אז יהיה עוד פעם. למה אני אלך למקווה? אני עוד פעם מעייף. ולמה אני אלך לבריכה? אבל אומרים לך, בוא למקווה, תרגיש את אותו רגע, תהיה בתוך המים, תרגיש את הכיף שלך, ואל תחשוב לא לפני ולא אחרי. כמובן שאתה תצא הרבה יותר מרוענן, הרבה יותר נקי, אבל זה לא... עלה לי משהו מאוד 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 יפה. אולי יש איזה רב או איזה ספר שזה כתוב, אבל תגיד לי אתה אורי. כתוב 7 יפול צדיק וקם. למה לא כתוב 7 יפול רשע? זה בקונוטציה של נפילות. הצדיק נופל. אז עלה לי משהו יפה. 7 יפול צדיק וקם כי הצדיק מאמין שהוא יכול לקום. הרשע, שהוא נופל, הוא מרשיע את עצמו, הוא אומר אני לא יכול לקום, אין לי למה לקום. שמה אני אקום? אני יכול לקום, אני מסוגל לקום. מי אני בכלל? הצדיק נופל וקם, וככה זה כל החיים. עליות ונפילות, והירידה היא תכלית העלייה, זה המשחק פה. אנחנו לא מלאכים, אנחנו לא עומדים במקום אחד, ורק אומרים שירה כל היום, יש לנו רק שליחות, בלשון מלאך. אנחנו גם, יש לנו נפש בהמית ונפש אלוקית, וזה מה שהופך אותנו לדרגת בריאה גבוהה יותר מהמלאכים. זה מדהים. ועוד משהו אחד שעלה לי גם, כתוב, יודע צדיק נפש בהמתו. למה? מה זה קשור? יודע צדיק, נפש בהמתו, הנפש הבהמית, כל הדברים הכי חייתיים ולמטה של הארץ, של הארציות. אז כאילו, בן אדם שמודע לנפש הבהמית שלו, לתנועה שלה, ליצרים שלו, לדברים הכי אפלים, לצד האפל שלו, בן שמיודד עם זה, הוא יודע. לא, זה לא שאני אומר שהוא יעשה את הדברים האלה, שהוא יודע, הוא צדיק. הוא צדיק. כשהוא יודע ומודע לזה, זה מה שהופך אותו לצדיק. חד משמעית, כשהוא יודע, הרבה אנשים נשברים ונופלים, בדיוק מה שאמרת, בגלל שהם לא מודעים לזה. הם חושבים שהדבר הזה לא קיים. חושבים שהדבר הזה לא נמצא, הוא לא חלק מאיתנו. מתעלמים מזה. אבל יצר לב האדם רע מנעוריו. הקדוש ברוך הוא יצר אותנו עם שני יצרים, יצר אותנו עם שתי נפשות, נפש אלוקית ונפש בהמית, ועד שאתה מגלה את זה שיש בתוכך פה עוד כוח שנשלח בעצם להביא אותך לתוך המלחמה הזאת, אתה נשבר ואתה לא קם ואתה נופל, והקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה שתכיר את הכוח הזה, אני רוצה שתנצח אותו ותעלה אותו לקדושה. אני אעזור לך. וזה נקרא תשובה, תשובה זה נקרא להעלות את זה למעלה. וואו וואו וואו. איזה כיף שנזכה לשוב בתשובה מאהבה. השם מזכה אותנו לחזור בתשובה מאהבה. אתה יודע, חפץ חיים פעם, התלמידו היקר, רבי יוסף שלמה כהנמן, שהיה בהמשך ייסד את ישיבת פונוביץ', באותן תקופות הוא היה נוסע לדרום אפריקה. היו שם יהודים מליטא שירדו מליטא לשם, הם היו בטוחים שיש שם הרבה זהב. אז הם התיישבו שם בדרום אפריקה, במקומות הרחוקים האלה, בקייפטאון, בכל מיני מקומות, ביוהנסבורג. הוא היה נוסע לחזק אותם. חפץ חיים פעם עצר אותו, אומר לו, רבי יוסלה, לפני שאתה נוסע לשם, אני רוצה להגיד לך דבר אחד. תגיד להם רק משהו, משפט פשוט. תגיד להם שכולם חושבים שתשובה זה מאוד מאוד קשה. הם לא יודעים עד כמה שזה קל.
ברגע שהם ידעו ויבינו עד כמה שזה קל, הם כולם יעשו תשובה. וואו, וואו, וואו. אמרת פה משהו מאוד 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 יפה מקודם, על העניין שבעצם יהודי מתעורר לו פתאום הנשמה. תמשיך אותי, אני רק מזכיר לך. יהודי מתעורר לו הנשמה ביום כיפור, ואומר, מה איתי כל השנה? איך אני כזה קדוש? איך זה יכול להיות שזה קיים בי? אז זה קיים בי. אם אתה יכול להרחיב על זה. זה האמת, הרבה אנשים שואלים את עצמם, בשביל מה אני צריך את כל הסרט הזה? בשביל מה אני צריך את כל האלול הזה ואת ראש השנה יום כיפור? אני מכיר את עצמי. אני זוכר מה שעשיתי בתמוז. מה שהיה היה, או מה שהוא יהיה, הוא שיהיה. ואני אותו בן אדם של ג' חשוון, ושל י"ד בתמוז, אני יודע מה, אני מכיר את עצמי, אני מכיר את הסיפור. אומרים לו, לא, רבנו, אתה טועה בענק. הנשמה שלך מתגלית בימים הללו. עכשיו זה ג' מידות של רחמים, זה ימים שהנשמה שלך מתגלית, זה אתה תאמין לזה. אתה רוצה לדעת מה אתה, וואו, אתה רוצה לדעת מה אתה עכשיו. עכשיו זה הבוחן שלך. זה הפעם בשנה, בן אדם מכניס את הרכב שלו לטסט, ומגלים לו מה האוטו. לפעמים הוא חושב שהאוטו בסדר, מגלים לו שהאוטו בעייתי, לפעמים הוא חושב שהאוטו בעייתי, מגלים לו שהאוטו בסדר, תלוי כמה הוא דחף לטסטר. אבל אתה כל השנה חושב שאתה ככה וככה וככה, אתה מגיע עכשיו, זה התגלות, זה העצם הנשמה שלך. האם אתה בוכה ביום כיפור, זה לא שוואי, זה לא מתאים לי לבכות, זה לא אני. זה אתה. וואו, זה וואו. עכשיו התגלה. הארי הקדוש אומר שאם בן אדם בוכה, שידע שעכשיו דנים אותו. מה זה אומר שעכשיו דנים אותו? זה אומר שהנשמה שלך קשורה פה למשהו הרבה יותר רציני. ויש פה עוד נקודה, מנדי, אתה ודאי תוכל להרחיב קצת את הלב והנשמה הזה, שהרבה אנשים מסתכלים על הדין הזה שיש בראש השנה ואומרים, כביכול, דיברנו על זה שהקדוש ברוך הוא רוצה לרדוף אותי, אבל בעצם יש פה משהו הרבה יותר מיוחד. החזון איש אומר, למה יש בתורה הרבה פרשיות שהן כמעט לא באות לידי מעשה. בן סורר ומורה, כן. או מיתות בית דין, שכתוב בגמרא שבית דין שהורגת בן אדם אחת ל-70 שנה היא בית דין קטלנית. אז מה כתוב כל זה? אומר החזון איש, זה בשביל להסביר לך עד כמה החומרה של הדבר. אז תבין שזה דבר מאוד חמור. אותו דבר על בסיס זה אומרים, למה כל הדין והמשפט וכל הדבר הזה, אתה צריך להבין פה ולהעמיק בנקודה מאוד מדהימה. תבין שבורא עולם, הקדוש ברוך הוא, יש לו עסק איתך. יש לו עסק איתך. עם הדברים הקטנים שלך, עם התפילין שלך, לכאורה, מה זה מעניין אותו? כאילו, יאללה. אתה יודע, יש לו עולם לנהל, מה שנקרא. יש לו, הרי ראש השנה זה לא רק בשבילנו, העולם נידון. כל העולם נידון. ועם מי הוא מתעסק איתך? איתך הוא מתעסק, כל השאר לא מעניינים אותו, כל החבר'ה החיזבאללה, לא מעניין, אתה מעניין אותו. אותו מעניין אותו התפילין שלך, מעניין אותו ברכת המזון שלך, זה מעניין אותו. זאת אומרת, תסתכל על זה בכיוון החיובי, לא בכיוון השלילי. תראה, מעניין אותו, הוא אכפת לו ממך. אתה יודע, אתה רואה ילד בסופר צורח, זה לא מעניין אותך. אבל אם זה הילד שלך, זה מעניין אותך. למה? כי הוא הילד שלך. זה הילד שלו, זה הנשמה שלו שנמצאת בתוכנו, זה מעניין אותו, זה אכפת לו. בעצם הגלות שאנחנו כעת נמצאים בו, זה גלות הדעת וגלות הלב. זה אומר שאנחנו לא באמת יודעים מה זה טעם אמיתי ברוחניות. ובעצם בגלל שיש מעמדות בחברה, וזה קורה באופן אוטומטי, כמובן חלילה לא לשליליות, אז בעצם אומרים, הוא שהוא מתלבש ככה והוא עושה ככה, הוא יותר טוב, הוא יותר טוב. זה יוצא משהו באופן אוטומטי, שבן אדם אומר לעצמו, מה שאמרת מקודם, עשיתי ככה, אני יודע מה אני עכשיו. פתאום, התעורר לי, יש לי אור ברווז בתקיעות, בשיר שלפני התקיעות יש לי זרמים בגוף. אני מרגיש, אני בוכה, יש כאלה שפשוט דומים, סוגרים את הטלית ובוכים, ויש המון כאלה, וזה לא בושה, דרך אגב, זה גאווה גדולה לבכות, זה מתנה גדולה גם, נפתח הלב. כל הזוהר, כאילו, בכל הזוהר, כמעט בכל עמוד יש, והם בכו ביחד, וקמו ונפלו, ובכי, ובכינה, ונשקו, וחיבקו אחד את השני, יש כל כך המון גילויי רגשות. אז לבכות זה דבר כזה, זה כזאת מתנה גדולה. ואז בעצם אתה אומר לבן אדם, זה אתה, כן, החלק הזה קיים בך, נכון שאתה מאמין, שאתה לא מאמין לזה בכלל, אתה לא מאמין מה זה חוויה, אני יכול להיות רוחני, לא, יש לי את האוטו שלי, את הזה שלי, ואני מגיע רק לבית כנסת כי צריך, כי כתוב, כי זה, אבל אם אתה מרגיש את זה, שזה בעצם גן עדן, זה טעימה מגן עדן, אז בעצם תדע שזה קיים בך, אתה כזה, כן, אתה כזה. נכון שאתה יודע שקיים בך גם... אתה לא מכיר את זה כל השנה, ולכן אתה פוחד מזה, אמרנו פחד גבהים. ממש. אני אדע לך את הפחד גבהים. תענוג. אתה תראה, כשבן אדם עולה למעלה גבוה על מגדל אייפל או מקום אחר שיש לו פחד גבהים, הוא יראה מה שאף אחד לא רואה. הוא יראה משם מה שהוא לא רואה כל הזמן. הוא יראה את הכל מלמעלה. והזמן שלנו כבר הולך וקצר.
אתה יודע, אנחנו נסחפים פה לתוך כל הדבר הנפלא הזה. אמרנו ספונטניות, ובאמת אחרי השנה הקשה הזו, אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא מלוך על כל העולם כולו בכבודך. כמה אנחנו רוצים וצריכים את הגאולה, ויש משהו חשוב באמת להזכיר אותו ולספר אותו. זה סיפור שראיתי לא מזמן ובמאוד נגע בי. הייתה אמא אחת שברחה עם 3 ילדים מהשואה. היא ברחה לעומק רוסיה, מה שנקרא רוסיה האסייתית. היא הגיעה לתוך המקומות האלה, לבוכרה וכל המקומות הללו, והיא גידלה 3 ילדים בבית. כמובן היא צריכה לעבוד, להביא פרנסה, אבל מי יחנך, מי ילמד את הילדים האלו? יום אחד היא הולכת ברחוב, רואה בן אדם שאי אפשר להתבלבל, יהודי. ולא רק יהודי, אלא יהודי חסידי, עם עיניים בוערות. והיא קופצת לפניו, היא אומרת לו, רבי, תעזור לי, יש לי ילדים, אני צריכה שתחנך אותם, תלמד אותם. הוא אומר, אני לא יודע, אני לא רוצה להסתכן, אני לא יודע מה להגיד לך, אבל בסמרקנד, בעיר הקרובה, זה נסיעה של כמה וכמה שעות, יש שם ישיבה מחתרתית. היא אומרת לו, קח לי את הילדים לישיבה, אני לא יכול. התחננה מאוד. הוא אמר, תקשיבי, אני נוסע לישיבה מחר, את לא קשורה אליי. זריקי את הילד שלך על הרכבת, והוא יגיע איתי ביחד. וככה היא עושה, והיא נפרדת מילד שלה בן 12, לא יודעת עד מתי ולא יודעת אפילו איפה הוא, שולחת אותו. ואז יש גם ילד בן 11, והיא אחרי תקופה פוגשת עוד פעם את החסידת ברחוב, והיא התחננת, אומרת, אני לא מסכים להסתכן יותר, מספיק להסתכן עם הילד הגדול? היא אומרת לו, אז אני לא שואלת אותך. והיא באה לרכבת, כשנוסעה לרכבת, היא פשוט זורקת את הילד והולכת. היא אומרת, תסתדר איתו. ואז מגיע הילד הקטן בן 8, והיא כבר יודעת מה לעשות. תחשבו, אמא שנפרדת מ3 ילדים שלה, והיא לא יודעת מה עולה בגורלם. והיא עוד פעם עושה את אותו תרגיל, ועוברת תקופה, והיא מחליטה שהיא הולכת לבקר את הילדים שלה באותה עיר, אבל היא אפילו לא יודעת איפה הישיבה נמצאת, ישיבה מחתרתית, היא לא יודעת שום דבר. היא כל כך מתה כבר מגעגועים לפגוש אותם. היא עולה לרכבת, וכל הזמן מתפללת, ריבונו של עולם, תן לי סימן שאני יודע איפה הילדים שלי, איפה הישיבה, עיר כל כך גדולה, אני לא יודעת מה קורה שם. ואז היא מגיעה לתחנת הרכבת, ואיך שהיא יורדת בתחנת הרכבת, פתאום רץ אליה הילד שלה ומחבק אותה, מאמי, אני אוהב אותך. היא אומרת לו, מוישה, איך ידעת שאני אמורה להגיע היום? איך ידעת? אנחנו חודשים ארוכים כבר לא בקשר, לא שמעתי ממך כלום, לא ידעתי אם אתה חי, לא ידעתי אם אני חיה. הוא אומר לה, מאמי, את זוכרת לפני שיצאתי מהבית, את הבטחת לי שאת תבואי? אמהות לא משקרות. כל יום, אחרי שהסתיימו הלימודים, אני יצאתי לתחנת רכבת, חיפשתי את מאמי. וידעתי שאת תגיעי. אותו דבר, אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, כמה שעברנו, כמה שרחוק לנו, כמה שקשה לנו, אמהות לא משקרות. השכינה הקדושה אמרה שהיא תשוב ותתגלה, ואנחנו אומרים, קולך מלכנו תופיע, אנחנו אומרים את זה בראש השנה ובכל פעם, ואנחנו אומרים, ריבונו של עולם, אנחנו כל יום רצים אליך, וכל שנה מחדש, וכל פעם, ועוד פעם השנה נעשה הקפות ונרקוד, כי אנחנו יודעים שאתה תגיע. מדהים. וזה המסר שרציתי לסיים איתו את הדבר הזה. ריגשת אותי ממש. אנחנו מסיימים 3 פעמים ביום את התפילה שלנו, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. אנחנו כיהודים מצפים, אנחנו עם סגולה, אנחנו נבחרנו מכל העמים להמליך את קודש הבריחו על העולם, ולכן כל העולם עסוק בנקודה הזאת הקטנה, ארץ ישראל, ארץ הקודש. כזאת נקודה קטנה על הגלובוס. והעולם מסתכל עלינו ואומר לנו, אתם יש לכם את התורה, אצלכם, באמתחתכם. נו, תתנהגו ככה, ומצפים מאיתנו. אז אנחנו מתפללים, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד על כל העולם, על כל הבריאה, חי, צומח, דומם, כל נדע שהשם אחד ושמו אחד. אז אנחנו מבקשים ממנו, ואני אסיים בשיר, מלוך על כל העולם, כולו בכבודך, אני אשיר את זה, שאנחנו מבקשים להשם יתברך, תמלוך עלינו. ובקיצור, נשיר את זה בעזרת השם. לא בבוך על כל העולם כולו, איי ונושא על כל אורץ, כולו ביקורך, ויויפה בדה גאוינו זכו על כל יושרי תבל ארצך, ויויפה בדה גאוינו זכו על כל יושרי סבל ארצך. לה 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 לה
ארצך ועופה בדה גאון עוזך עכו יושבי תבל ארצך לה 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 וואו, איזה שיר מדהים על הרקע הזה, להיפרד, באמת קשה להיפרד. שכוח אורי. שכוח מנדי, בעזרת השם, איזה תענוג היה להיפגש. שנה טובה ומתוקה. כתיבה וחתימה טובה. כתיבה וחתימה טובה, ולזכור שבסופו של דבר אנחנו כותבים וחותמים את עצמנו. אשר חותם יד כל אדם בו. שנה טובה. שנדע להעריך את עצמנו, שנדע להסתכל על עצמנו בטוב, שנזכה לשוב בתשובה מאהבה. אמן ואמן. שנה טובה.